בא לאכול קורבן פסח, ובמקום לברך אשר קדישם תותה וציוונו לאכול את הפסח, אז הוא ברך לאכול את הזבח. או להפך, הוא בא לאכול קורבן חגיגה, במקום לברך אשר קדישם תותה וציוונו לאכול את הזבח, שזה חגיגה, אז הוא ברך לאכול את הפסח. אז לדעת רבי ישמעאל, אם הוא ברך על חגיגה לאכול את הפסח, יוצא ידי חובה. כי העיקר, בלילה הזה העיקר, זה הפסח. אבל להפך, אם על חגיגה, אם על פסח הוא ברך על חגיגה, לאכול את הזבח, אז הוא לא יצא ידי חובה. זה דברי רבי ישמעאל. רבי עקיבא אומר, לא זו פותרת זו ולא זו פותרת זו. על זבח תברך, על זבח. על פסח תברך, פסח. מה הסברות של המחלוקת שלהם? אז הגמרא אומרת ככה, כשהיו צריכים לשפוך את הדם של הקורבן, אז ברוב הקורבנות היו זורקים את הדם, כמו שאנחנו אומרים, שתי מתנות שאין ארבע, ארבע מתנות, ארבע קרנות, אבל זה היה זריקה. בקורבן פסח היו שופכים את הדם, לא היו זורקים. זריקה זה שאתה עומד עם כלי מרחוק וזורק. שפיכה, אתה שופך אותו על יסוד המזבח. אז לדעת רבי ישמעאל, כל קורבן, גם קורבן שצריך זריקת הדם, אם אתה שופך אותו, יצא ידי חובה. כיוון שהתורה אומרת, ודם זבחיך יישפך על המזבח, וזה נאמר על כל הקורבנות, ודם זבחיך יישפך, אז לדעת רבי ישמעאל, קורבן חגיגה צריך זריקה, פסח צריך שפיכה. קורבן שאתה שופך, יצאת ידי חובה. ולכן, אם על קורבן חגיגה ברכת לאכול את הזבח, לאכול את הפסח, יוצא ידי חובה. כי הפסח הוא העיקר. מה זה קשור עם הברכה? זו עוד שאלה גדולה שהחרדים שואלים. אבל זה דבר רבי ישמעאל. רבי ישמעאל תולה את הברכה בזריקת הדם. אם קורבן חגיגה, במקום לזרוק, שפכת את הדם, לא בזריקה אלא בשפיכה, יצאת ידי חובה. ואם זריקה זרקת, זה טוב. אבל קורבן פסח, במקום לשפוך לזרוק, לא יוצא ידי חובה, לא טוב. ולכן, אם קורבן פסח, ברכת לאכול את הזבח, לא יצאת ידי חובה. אבל להפך, אם קורבן חגיגה, ברכת עליו לאכול את הפסח, יצאת ידי חובה. זה דברי רבי ישמעאל. אבל לפי רבי עקיבא, לא, כשצריך זריקה זה דווקא זריקה. כשצריך שפיכה זה דווקא שפיכה. ולכן כל אחד אין לו קשר אחד עם השני. השאלה היא שפה נשאלת, מה הקשר בין הברכה לבין זריקת הדם? פה בסוף יש פה מישהו רבי הורוביץ. הוא אומר, לולד מסקפינה, הוא אומר, נראה לי שזה בכלל לא קשור לברכה שהוא בירך לפני כן. השאלה היא, הוא אומר, על האכילה. הוא אומר, זה, אם על השפיכה של הדם, ברכת על זריקה, או להפך. זו השאלה אם אתה יוצא ידי חובה או לא. אם על זריקה ברכת שפיכה, יוצא ידי חובה. אבל לא נאמר פה על האכילה, אם על חגיגה ברכתי לאכול את הפסח, לא זה קשור, כמו שאני אברך, בורא פרי האדמה על משהו שהוא עץ. להפך, הפוך. בורא פרי העץ על משהו שהוא אדמה. אני לא יוצא ידי חובה. אם על חגיגה ברכת הפסח, זה לא זה, לא תצא ידי חובה. טוב, זה המחלוקת בין רבי עקיבא לרבי ישמעאל. אומרת הגמרא רבי שמלאי, יקלע לפדיון הבן. הזדמן לפדיון הבן. באו מיניה. פשיטה, פשוט לנו, על פדיון הבן, שקדישנו מצוותיו וציוונו על פדיון הבן, אבי הבן מברך. ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, כהן מברך, או אבי הבן, או אבי הבן מברך. מי מברך שהחיינו בפדיון הבן? לא, מה הצדדים? כהן מברך, וכמה טענה לידי? מקבל? חמישה סלעים? או אבי הבן מברך, וכעביד מצווה? עושה מצווה עכשיו. לא אבא בידי, לא ידע. עד השעית בן מדרשה, אמרו לאבי הבן מברך שתיים. חבל שלא באו משם אותך. והלכתה אבי הבן מברך שתיים. הדרן הלך הרבה פסחים, וסליק עליו מסכת פסחים. טוב, סליק עליו מסכת פסחים, ואז רק שם נגיד. אבל הדרן הלך הרבה פסחים, בעזרת השם. יש לנו סיום מסכת של מסכת מגילה. אביאל סיים מסכת לפני חודש. אז למה היה עד עכשיו? שהוא עשה את הסיום, אז באותו ערב הוא כבר קיבל על עצמו לגמור עוד פעם מסכת מגילה. אבל כמה כבר? עוד שנתיים בעזרת השם.